שלא יודע מה זה מעצר מנהלי, זה מעצר ללא שום סיבה, ללא שום הוכחות. המדינה פשוט יכולה לבוא, לחטוף אותך מהבית ולסרוק אותך בבית סוהר, ללא שום בית משפט צודק והוגן. אתה לא יודע למה אתה עצור, ואתה גם לא יכול לנהל מן הסתם את המעצר, את הבית משפט שלך. יש היום 500 אסירים שהם עצורים מנהלי בתוך בתי כלא. כרגע יש עצור אחד מנהלי שהוא שובט רעב, נמצא באסף הרופא. הוא כבר שובט רעב מאז 140 ימים. המצב שלו מאוד קשה. יא אישה מעניין! וזו לצערי המדיניות של המדינת הכיבוש של האפרטהייד. השלטון חזירי, השלטון חזירי, השלטון חזירי.